half a year ago. Elad Levy wrote me that, why don't you come to us? Because we'll have a concert of our best students who just graduated from Makamat School. Makamat School is the most famous school of the Mizrahi music in the Middle East. And so I was in Tzfat and I saw all these beautiful people. And they played and they played. I've forgotten where I am. I finally knew only one thing. They must come to Krakow. Welcome to Krakow. Hi, Makamat. פעם האחרונה שהייתי פה זה היה במסע פולין. וזה היה לבוא ולראות ולבכות, ועכשיו זה לבוא עם ראש מורם, וזה מרגש. קיבלנו הזמנה להופיע בפסטיבל היהודי הגדול ביותר בעולם, למוזיקה יהודית בקרקוב, פולין. פסטיבל שמתקיים כבר כ-31 שנים, שהוא בעצם פסטיבל שנותן במה למוזיקה מהרבה מקומות בעולם שיהודים גרים או גרו בהם. ואנחנו הגענו לפה לשני מופעים, 12 נגנים, מורים, בוגרים, תלמידים, וכמובן אנחנו מעבירים פה סדנאות, צורות השירה במזרח. יאללה, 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 בואי לרני. מקווה שאספיק ללמד פה פיוט, ואולי גם אצליח לתפוס חבורת פולנים נחמדים מאוד שרים פיוט בעברית, בלחן מרוקאי. השירה הזאת היא מלב אל לב. כשאתה שר את השירה הזאת, אנשים מצליחים להתחבר רגע למקור. It's very strong emotion. אין פלטפורמות כאלה שמורים לוקחים איתם תלמידים ומופיעים איתם, זה כמעט פלטפורמות שלא קורות. אני סטודנטית שנה במקמת, אני לומדת מוזיקה טורקית, אף פעם לא הייתי על במה כל כך, אז זה ממש מטורפת בשבילי, לרכוש המון ניסיון. אני חושב שאנחנו נביא צלילים שהם לא מכירים, שהאוזן שלהם מעולם לא שמה. קצת לגרום לקהל הפולני להתחבר למקצבים שיכולים לגעת בכל אדם. אנחנו לקראת שקיעה, זה לדעתי יהיה מופע קבלת שבת מטורף עם מלא פיוטים ומלא שירים, ונכוון את זה על המדינה שלנו שיהיה לה רק טוב ושלום וברכה. במקמת אנחנו לא מדברים פוליטיקה, כמו משפחה אחת, מנגנים מוזיקה של כל התרבויות בכבוד, גם מוזיקה ערבית, טורקית, פרסית, כל מוזיקה שהיא יפה ומחברת בין האנשים. החיבור בינינו מאוד טבעי דרך המוזיקה. Proud of everybody. It's amazing. Dream of Makamat, it's flowering from the seed from 8 years ago. לב שלי דופק בקטע טוב. I would like to ask you to welcome them very, very warmly. Makamat in Krakow. This appearance in Poland is a capstone to the education of the students, and we hope that in some way our coming here, bringing this culture, can help lead to more sense of harmony and peace. מבחינתי זה כן דרך לגרום לקהילה האירופאית, הלא יהודית, גם להכיר את הצד היפה של העולם היהודי, ולאו דווקא רק מה שהם ניזונים מחדשות או מה שהם שומעים על ישראל באופן כללי. ברוך השם, we can celebrate openly our identity and we are not afraid to do it, because the only thing which can help us is music. Thank you.